פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בלק שנת תשע"ה, עוסקת התורה בדמותו של נביא אומות העולם. חז"ל בספרי דורשים ולא קם עוד נביא בישראל, אבל באומות העולם קם, ומי ניהו בלעם. היינו רוצים היום בעזרת השם לעסוק בנושא אחד שקשור לבלעם, ולחבר אותו לקראת הימים הבאים עלינו לטובה, הכוונה לשלושת השבועות שיחילו בעזרת השם בשבת הקרובה. ידוע מה שכותב הטור. אומר הטור, כאשר חל מועד במהלך השבוע, תמצא חיבור וקשר בפרשה שלפניו. ובוודאי שכאשר בשבת הבאה עלינו לטובה, התאריך יהיה 17 בתמוז, אז ודאי שיש קשר בין 17 בתמוז לבין פרשת השבוע. ואנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בקשר שבין פרשת השבוע לבין 17 בתמוז. וירא בלק בן ציפור. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. ויגר מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא. ויקץ מואב מפני בני ישראל. אומרים חז"ל, ראה בלק מה שקרה לשני המלכים, לסיחון ולאוג, כאשר עם ישראל לחמו בהם וניצחו אותם, הוא נכנס ללחץ, הוא נכנס לפחד. ויגר מואב מפני העם מאוד, אומר רש"י, לשון פחד, לשון מורא. אף על פי שלכאורה אין לו מה לפחד, בגלל שידע מואב שהקדוש ברוך הוא ציווה אל תצר את מואב. הוא ידע שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לגעת לא במשפחת עמון ולא במשפחת מואב, בשני האומות האלה, בגלל שני פרדות טובות שעתיד הקדוש ברוך הוא להוציא מהם, הקדוש ברוך הוא לא נתן לגעת בהם, לא בעמון ולא מואב. במואב לא, כי עתידה לצאת מהם רות המואבייה, ובעמון בגלל נעמה העמונית. אבל בכל אופן הוא פוחד. למה הוא פוחד? ראיתי במפרשים שאומרים שהפחד העיקרי שלו היה פן ישראל ישמידו את כל האומות מסביב, ואז הוא יהיה לבד. כשהוא יצטרך לסיוע ולהגנה, אף אחד לא יכול לבוא לעזור לו. אז לכן אומרת התורה, ויגר מואב מפני העם מאוד. ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כי לכוך השורת ירק השדה. אומר רש"י במקום, מואב ומדיין אף פעם לא היו ידידים טובים. מה קרה עכשיו? פתאום מואב שולח שליח למדיין. אומר רש"י, אלא מיראתן של ישראל עשו שלום ביניהם. הם פחדו מעם ישראל, הם החליטו לעשות שלום ביניהם. ומה ראה מואב ליטול עצה דווקא ממדיין? אומר רש"י, כיוון שראו את ישראל נוצחים שלא כמנהג העולם, הם ראו שעם ישראל מצליחים במלחמות שלא כדרך הטבע, אמרו, מנהיגם של אלו במדיין התגדל. המנהיגם של אלו, משה רבנו, גדל במדיין, הוא החתן של יתרו, היה שנים רבות במדיין. בוא נשאל אותם מה מידתו. אולי יש להם איזה הרכב פרופיל, מי זה משה רבנו ומה הכוח שלו, וננסה לעבוד כנגד הכוח של משה רבנו. אמרו להם המדיינים, אין כוחו אלא בפיו, הכוח שלו הוא בפה שלו, זה הכוח. אמרו, אף אנחנו נבוא עליהם באדם שכוחו בפיו. עם הכוח שמפעילים, זה כוח הפה, אנחנו נביא כנגדם את בלעם שגם כוחו כוח הפה. כל אחד שקורא את הפסוק הזה שואל את עצמו מיד שאלה, בשביל מה אתה צריך להביא משל כדי להסביר את הפחד שלך? סיחון ואוג, ישראל ניצחו אותה. סיחון ואוג היו ממלכות עצומות, כולנו יודעים מה הכוח שיש לסיחון מלך האמורי,
ומה עשי הכוח שיש לאוג מלך הבשן? למי שאומר בכל שבת בפסוקי דזמרה, מופיע כאן 26 קי לעולם חסדו, ושם כתוב ככה, למכה מלכים גדולים קי לעולם חסדו, ויהרוג מלכים אדירים קי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי קי לעולם חסדו, ולאוג מלך הבשן קי לעולם חסדו. יש לך למלכים גדולים קי לעולם חסדו אחד. הקדוש ברוך הוא הרג מלכים אדירים קי לעולם חסדו אחד. כשאתה שם אותם על המוזניים, יש לך מולם את מה? את סיחון מלך האמורי קי לעולם חסדו, ואוג מלך הבשן קי לעולם חסדו. נו, מדברים כאן על שני מעצמות, ועם ישראל גובר על המעצמות האלה. נו, אז מה הבעיה שאתה אומר למדיין, אני מפחד מהם? צריך להסביר למדיינים. תדע לך שעם ישראל יכולים להקוח אותנו כמו שהשור מלחך את האדמה, כי לחוך השור את ירק השדה. בשביל מה אתה צריך להביד משלים? אתה יכול להגיד, מפחדים שיחסלו אותנו כמו סיחון ועוד. צריך להסביר להם משל, כי לחוך השור. אומר רש"י, כי לחוך השור, כל מה שהשור מלחך, אין בו סימן ברכה. רבותיי, במה שהחמור מלחך יש סימן ברכה. במה שהסוס מלחך כן יש סימן ברכה. מה פירוש דבר? כי לחוך השור, איפה שהשור מלחך אין סימן ברכה. איפה שהשור היה ואיפה שהחמור היה והסוס היה, בשום מקום אין סימן ברכה. מה זה אין בו סימן ברכה? באים המפרשים, ובראשם הספתי חכמים ועוד רבים, ואומרים שיש הבדל בין שור לבין סוס וחמור. סוס וחמור כשהם אוכלים, אם יש שם עשב או יש שם עץ, הם לוקחים את העשב, חותכים אותו ואוכלים. השור, הוא לא אוכל את העשב ומשאיר את השורש. כשהשור אוכל, הוא עוקר את השורש ולא משאיר שום דבר זכר. לכן הם אומרים, כי לחוך השור את ירק השדה, עם ישראל, הם פועלים כמו שור. אומות אחרות שבאות להילחם איתך, חלקם משאירות את הנשים והילדים ואת הזקנים, חלקם לוקחים רק את הצעירים. עם ישראל עובד כמו שור. ברגע ששור מגיע, עוקר גם את השורשים, ככה עם ישראל עוקרים גם את השורש. בספר קדושת לוי, לרבי יצחק מברדיצ'וב, הוא כותב שחשבו המואבים שעם ישראל הולך לעשות תרגיל. מה התרגיל? הוא ישלח אומה אחרת להילחם עם המואבים. עם ישראל עצמו נצטווה על תצרת מואב, אסור לך להילחם איתם. אז מה הם יעשו? הם ייקחו אומה אחרת ויגידו לאומה השנייה, לכו אתם להילחם שם. ואחרי שהאומה הזאת תילחם איתנו ותכניע אותנו, אז יבואו ישראל להילחם כנגד אותה אומה. ואז כמי שילחמו באותו אומה, הם פשוט יבלעו את אותו אומה שבלה אותנו. אומר לו יצחק מברדיצ'וב, זה פירוש הדבר, כי לחוך השור את עשב השדה. כשאתה אוכל שור, אתה אוכל גם עשב. למה? כי השור, כידוע לכולם, אוכל עשב. ובאותו רגע שאכלת את השור, אכלת גם את העשב. ככה עם ישראל ייתן למדינה אחרת לכבוש אותנו, ואז כשהם יכבשו את המדינה ההיא, זה יהיה כי לחוך השור את ארץ עשב השדה. כמו שהשור אוכל את העשב ואתה לא רואה אותו, ייתנו לאומה אחרת לכבוש אותנו, ואז התוצאה תהיה שהם יבואו ויכבשו אותם כאשר אנחנו נמצאים בתוכו. אלה שני הביורים שליקטנו מתוך דברי רבותינו, ישנם עוד כמה וכמה ביורים, נסתפק בשני אלה. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לביורו של רבי חיים ויטל. בכתבי הארי הקדוש כתוב, ינוס וימברוס עשו את העגל. לשונו של הארי הקדוש, ינוס וימברוס בני בלעם הרשע. ינוס וימברוס היו שני מחשפים שהיו בתוך הערב רב שיצאו ממצרים, ובשעה שעם ישראל יצא ממצרים מצטרף איתם ערב רב, כמו שכתוב בפסוק, וגם ערב רב עלה איתם. בין אלה שעלו איתם היו שני בניו של בלעם, לאחד קראו ינוס ולשני קראו ימברוס. בשעה שהגיע הזמן שמשה רבינו לא חוזר, הלכו ינוס וימברוס ועשו את העגל.
איך הם עשו אותו? בכישופים. אומר הארי הקדוש, וזה מה שנאמר בתהילים, וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב. לכאורה, כל אחד שקורא את הפסוק הזה שואל את עצמו שאלה אחת. א' כל זה לא שור, הם עשו עגל. וב' מה זה משנה לנו אם השור אוכל עשב או אוכל ברביקיו? עשו שור. למה נפקמינה, מה הוא אוכל? לבדיוק למה זה משנה, שדוד המלך צריך להדגיש את זה בתהילים, וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב. מה החידוש הגדול? אוכל עשב או אוכל דג מלוח? אוכל. לכאורה, למי שלמד בחזל, כתוב שביום עשיית העגל הלכו עם ישראל ונתנו לעגל לאכול מן, משל הידיעה שלנו. אבל דוד המלך אומר, וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב. אז במפרשים, שהלכתי לחפש מה פתאום העניין של וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב, ראיתי שכל העניין של הורדת השור היה מן המרכבה. הרי עם ישראל ראה את הקדוש ברוך הוא יורד במרכבה, והמרכבה כלולה מארבע דמויות, דמות אחת של אריה, מלך החיות, הדמות השנייה היא מלך הבהמות, זה השור, מלך העופות זה הנשר, ודמותו של האדם. הערב רב לא רצו לקחת שני דמויות של אריה ונשר שהם חיות טורפות. גם האריה טורף וגם הנשר טורף. ולמה דווקא רצו לעשות שור בתבנית שור אוכל עשב? בגלל שהם חששו שברגע שמשה רבינו לא יורד, כבר לא יהיה להם מה לאכול. כי דיברנו בשבוע שעבר ששלוש פרנסים טובים העמיד הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלושתם על ידם ניתנו לנו שלוש מתנות טובות. המן בא בזכותו של משה רבינו. אם משה רבינו לא יורד, אין מה לאכול. אז הם בחרו להוריד את הדמות של השור. למה שור? כי השור הוא המקור של התבואה בעולם. איפה לומדים שהשור הוא מקור התבואה שבעולם? כתוב בספר משלי, ורב תבואות בכוח שור. התבואה מתבשלת במזל שור. מתי הזמן שהתבואה מתבשלת בעולם? בחודש אייר. ולכן הקציר הוא בחודש סיוון. אז ממילא, זמן הבישול של התבואה הוא בחודש אייר. והיות והערב רב, חשש שמא מזל תלה נמחק מגלגל המזלות, שהרי הקדוש ברוך הוא היכה את מצרים בשיאו של מזל תלה, אז הראשון לגלגל המזלות הוא דמות השור. והיות והאוכל בא דרך מזל שור, הם החליטו לייצר את הדמות, שאם משה רבינו לא יורד, יבוא האוכל דרך השור. דבר נוסף, בגלל שיוסף הצדיק, כידוע לכולם, נקרא בשם בכור שורו הדר לו, השם שלו נקרא בשם שור. ויוסף הצדיק, הוא היה המשביר, הוא פרנס את כל מצרים. יוצא שלא רק שהמזל של זור השור המפרנס, גם משה, גם יוסף הצדיק פרנס את מצרים, שלח אותו הקדוש ברוך הוא, והמזל שלו הוא מזל שור, לכן הם עשו את השור. והדגש הוא בתבנית שור אוכל עשב, זה בא להפקיע שהוא לא טורף, בשונה מהאריה שהוא טורף חיות, בשונה מהנשר שהוא טורף עופות, השור איננו טורף, אלא אוכל עשב. אלה דבריו של הארי הקדוש, אנחנו רק הוספנו לו הסברים, אבל הרעיון שלו, שעושי העגל, ישנם שני דעות בחזל איך נעשה העגל. דעה אחת במדרש, העגל נעשה על ידי ינוס וימברוס. הדעה השנייה, שהעגל נעשה על ידי מיכה. כשמיכה לקח את הטס שכתוב עליו עלי שור וזרק אותו בתוך האש. אומר הארי, ינוס וימברוס עשו את העגל. שואל מהמהרחו רבי חיים ויטל, אז מה התגש וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב? כותב המהרחו, תבנית שור אוכל עשב, עשב ראשי תיבות, 17 בתמוז, ראשי תיבות של עשב. וימירו את כבודי, אתה יודע מתי זה קרה שימירו את כבודי בתבנית שור? ביום שנקרא עשב,
עשב ראשי תיבות, 17 בתמוז. טוב, קיבלנו כאן פשט חדש ל-17 בתמוז, ואם ככה נוכל עכשיו להבין מה רוצה בלק. בלק כשהוא הולך להזמין את בלעם לבוא לקלל את ישראל, הוא רוצה להשתמש בכוח הזה של בלעם הרשע, האבא של ינוס וימברוס, הם אלה שעשו את העגל, והוא רוצה לתפעל מחדש ולעורר כתרוג על עם ישראל דרך את העגל. אז מה הוא אומר? אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כי לכו חשור את ירק השדה. אני מבקש שבלעם יבוא, והמטרה שלו לעורר מחדש את מעשה השור שהיה בחטא העגל. עד כאן הפתיח. לאחר שפתחנו את הפרשה בעניין 17 בתמוז, בעניין חטא העגל, אנחנו רוצים בעזרת השם לעבור לנושא אחר, וממנו לחזור בחזרה ל-17 בתמוז ולחטא העגל, אבל לפני זה צריכים קצת לעסוק בדמותו של בלעם הרשע, ובעיקר במעשיה של האתון, בשעה שבלעם רוכב עליה. התורה מספרת לנו שבלק שלח שליחים לבלעם שיבוא לקלל את ישראל, ובלעם סבור שהשליחים האלה אינם מספיקים לו, והקדוש ברוך הוא לא ייתן לי ללכת עם שליחים כאלה זולים, אני נביא של הקדוש ברוך הוא, צריכים להביא שליחים יותר חשובים, והוא שולח לו שליחים יותר חשובים. לבסוף הוא יוצא לדרך. הוא יוצא לדרך ורוכב על האתון שלו, וברגע שהוא רוכב על האתון שלו, מגיע מלאך וניצב לקראתו בדרך. אומרת התורה, ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון להטותה הדרך. ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה, ותרא האתון את מלאך השם, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקותה. פעם אחת הוא מרביץ לה, ועכשיו הוא מרביץ לה פעם נוספת. ויוסף מלאך השם עבור, ויעמוד במקום צר אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל, ותרא האתון את מלאך השם, ותרבץ תחת בלעם. ויחר אב בלעם, ויח את האתון במקל. ויפתח השם את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך, כי הכיתני זה שלוש רגלים. אלה הפסוקים שאנחנו נזקקים בשיעור היום. אז בואו נתחיל. יש כאן אתון, שהמשנה באבות בפרק ה' אומרת, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, אחד מהם זה פי האתון. מה נברא בערב שבת בין השמשות? האם בערב שבת בין השמשות נברא האתון בעצמו, או שנברא הכוח שממנו עתיד בעוד 2488 שנים לצאת אתון בעולם שידבר? אז זה חלקו המפרשים באבות. יש אומרים שרק הכוח לעשיית האתון הזו נברא בערב שבת בין השמשות, ויש אומרים לא, האתון עצמו נבראה בערב שבת בין השמשות. האתון הזאת נבראה וזכתה ברוך השם להקים בית, התחתנה עם חמור, והחמור הזה נולדו להם ילדים, ומהילדים האלה נולדו נכדים ונינים ובני נינים, עד שהנכדים והבני נינים שלהם, חמור אחד ממשפחת האתון שנבראה בערב שבת בין השמשות, הגיע לאברהם אבינו, ואברהם רחב עליה בדרכו על החמור, רחב עליו בדרכו לעקידה. אומרים חז"ל, החמור הזה של משה רבינו לא נגמר. החמור הזה עבר מאברהם אבינו למשה רבינו, בשעה שמשה רבינו לקח את אשתו ואת בניו למצרים, כתוב וירכיבם על החמור. מה זה החמור באי הידיעה? זה החמור המפורסם, שאברהם אבינו הלך איתו לעקידה. הוא החמור, אומר רש"י, בפרשת שמות, שעתיד לרכב עליו מלך המשיח. מלך המשיח שבעזרת השם מתגלה בקרוב, ועליו נאמר בפסוק בנביא, אני ורוכב על חמור,
זה החמור שהלך איתו אברהם לעקידה, וזה החמור שהלך איתו משה למצרים, וזה החמור שעתיד מלך המשיח להתגלות עליו. יוצא רבותיי, שהחמור הזה, ממתי שאנחנו מכירים אותו מאברהם אבינו, עד מתי? עד מלך המשיח. זאת אומרת שהחמור הזה כבר כמה זמן קיים? 3,500 שנים. 3,500 שנים כבר חי החמור הזה מינימום. נו, כל אחד שואל את עצמו, תגיד, יכול חמור כזה לחיות 3,500 שנה? נו, שאלה יפה. הקדוש ברוך הוא, על פי דעה נוספת בפרקי אבות, גם ברא את העיל בערב שבת בין השמשות. העיל שנעקד במקום יצחק אבינו, גם הוא נברא בערב שבת בין השמשות. שוב אותה מחלוקת, העיל הזה חי, או שהעיל הזה רק נברא בכוח? אומרים חז"ל במדרש ילקוט שמעוני, העיל הזה חי, והיה בגן עדן חי, ושתה מהבאר שהיה שם, מן המעיין שיצא מגן עדן, ושהגיע הזמן, הוא הגיע להר המוריה. רבותיי, כמה זמן החמור הזה חי? על פי החשבון, אני חוזר בחזרה לחמור של אברהם אבינו, תיקחו חשבון, אברהם אבינו בעקידה היה בשנת 2100 בערך לבריאת העולם, בערך, תיקחו 2100, והיום אנחנו נמצאים כבר ב-5775, אז תעשו חשבון, כמה יש לנו כבר? 3,675 שנים, עד עכשיו החמור הזה חי. איפה הוא חי החמור הזה? מצאתי דבר חידוש בספר של רבי אליהו כהן מאזמיר, מדרש תלפיות. ואיכן נמצא החמור שהיה ביד אברהם אבינו והגיע למשה? אברהם מסרו ליצחק, ויצחק ליעקב, ויעקב ללוי, ולברי לקהת, וקהת לאמרם, ואמרם למשה. וכשברח משה מפני פרעה, רחב עליו למדיין. וכשחזר בחזרה למצרים, לקח את החמור הזה. וכשבא לקחת את אשתו למצרים, הרכיב אותה על החמור הזה. וכשעלה משה להר נבו למות, לקח עמו את החמור למהר נבו. ונשאר שם החמור בהר נבו, וממתין עד שיבוא מלך המשיח. אז יש לנו כבר את מקום החנייה של החמור, רק צריכים למצוא איפה זה הר נבו. הגענו להר נבו, שם נמצא החמור, כך כותב הספר מדרש תלפיות. רבותיי, אני רוצה רק לשאול שאלה אחת לפני שנתקדם. בספר מגדים חדשים הוא שואל שאלה מאוד יפה, איך יכול חמור ועיל לחיות כל כך הרבה שנים? לשיטה שהם נבראו בפועל, אז העיל הזה היה בין 2,100 שנה. לשיטה שהחמור שרחב עליו אברהם אבינו הגיע למשה ועליו הרכב מלך המשיח והוא עדיין חי בהר נבו, הוא כבר 3,500 שנה. איך יכול להיות שבעל חיים חי כל כך הרבה זמן? שואל הספר מגדים חדשים. והוא עונה תשובה נהדרת. כתוב בחז"ל שבשעה שהנשיאים הביאו את הפר, את השברים, כדי לשאת את עגלות הצו, ידוע לכולם, בתחילת פרשת נשא, הביאו הנשיאים 6 עגלות צו ו12 בקר. עגלה לשני נשיאים ושור לאחד. כל נשיא הביא שור. שואל המדרש בפרשת נשא, מה קרה עם השברים האלה? השברים האלה הביאו אותם, איפה הם השברים? אומר המדרש, הם הלכו וסחבו את עגלות הצו עד שנבנה המקדש, ובשעה שבנה שלמה את בית המקדש, הקריב אותם במקדש שלו. רבותיי, מזמן תרומות הנשיאים, עד מתי? עד שלמה המלך. כמה שנים חלפו? 480 שנה, והשברים הללו חיים. ויש אומרים, עדיין הם קיימות. פירוש הדבר, מצאנו אצל בעלי החיים חיי נצח. האתון של משה, של אברהם אבינו, החמור של אברהם אבינו, העיל של יצחק אבינו, מבריאת העולם. איך יכול להיות שהם חיים כל כך הרבה זמן? אומר הספר מגדים חדשים רעיון נפלא. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ביום אוכלך ממנו מות תמות, האריך לו הקדוש ברוך הוא את חייו עד 1,000 שנים.
כמו שנאמר, כי אלף שנים בעיניך כי יום אתמול כי יעבו, יומו של הקדוש ברוך הוא אלף שנים, הוא תרם לדוד המלך 70 שנה, אז למעשה הוא חי רק 930 שנה ביחד עם דוד אלף שנים. אבל כתוב בחז"ל שבשעה שחווה אכלה מעץ הדעת, היא לא הסתפקה לתת רק לאדם הראשון. אומרים חז"ל במדרש, הלכה חווה ונתנה לכל הבעלי חיים ולכל הבהמות, לכל החיות ולכל העופות לאכול מעץ הדעת. חוץ מעוף אחד שלא אכל. איך קוראים לעוף הזה? עוף החול. כך כתוב בחז"ל, עוף החול לא אכל. והעוף הזה, נדמה לי כל אלף שנים, עובר איזשהו אוברול, הוא עולה ומשאיר את הנוצות שלו, נדמה לי כתוב בחז"ל, הוא מתחיל לצמוח מחדש. יוצא שעוף החול שלא רצה לאכול מעץ הדעת, חי עד עצם היום הזה. אומר הספר מגדים חדשים, איזה בהמות אכלו מעץ הדעת? כל אלה שנבראו לפני חטא אדם הראשון. אדם הראשון היה אחרון למעשה בראשית. אחרי שהוא נברא, הלכה חווה ונתנה לכל מעץ הדעת. באיזה שעה זה היה? בשעה העשירית של היום הראשון לבריאה. מתי נברא האתון של בלעם? ומתי נברא העיל של אברהם? שעתיים אחרי זה. בערב שבת בין השמשות, אז להם חווה לא נתנה לאכול מעץ הדעת. לא נתנה לאכול מעץ הדעת, אז לכן הם יכולים לחיות. אלה הדברים שכותב הספר מגדים חדשים, רעיון נפלא. רבותיי, מה? אינני יודע. אני מביא את התירוץ שלו רק לגבי זה. רבותיי, לפני שנמשיך, אם אתם מחפשים קצת לעבוד בשבת, האם אתם יודעים באיזה שפה דיברה האתון עם בלעם? איזה שפה? מה דיבר איתה? עברית? מדרש החוכמה? מה כתוב? רבותיי, צריך לדעת, לנסות לברר. אם הוא דיבר איתה בלשון הקודש, האם הבינו שרי בלעם, השרים שליוו את בלעם, הבינו מה האתון דיברה או לא? לא. גם הבינו. טוב. המלווים שלו, שני נערים שהיו איתו, הבינו מה האתון דיברה? כן? לא הבינו. באיזה דברים, איזה מילים השתמש בלעם כדי לקלל את עם ישראל? באיזה לשון הוא דיבר? כתוב שקולו של בלעם נשמע בכל העולם. אז מה זה משנה? מישהו מדבר עכשיו טורקית, תשמע את זה בעולם. אתה מבין מה הוא מדבר? אז באיזה לשון הם דיברו? האם הדברים שאומר בלעם התפרקו ל-70 לשון? כל אומה שמעה מה שהיא צריכה לשמוע או לא? טוב, אז יש שבת ארוכה, 28 שעות. תנסו לבדוק במה האתון דיברה. יש הרבה מה לקרוא סביב העניין הזה של האתון. הבאנו רק בקצרה את השאלה. אנחנו רוצים לחזור בחזרה. האתון מתחילה ללכת, וברגע הראשון מה מלאך? והיא עוברת למקום שנקרא שדה. מכה אותה. שוב המלאך מגיע, הולכים למשעול הכרמים. מכה אותה. תוך כדי זה שמגיעים למשעול הכרמים, דופקים לבלעם את הרגל. היא מוחסת אותו על הגדר, ובלעם נהיה נכה על רגל אחת. משם עוברים למקום צר אשר אין דרך לטעות ימין או שמאל, ושם היא כבר רובצת. פתאום האתון פותחת את הפה ואומרת לבלעם, למה זה הקיטני זה שלוש רגלים? איזה שפה יפה. לא שלוש פעמים, לא ביידיש דריימול ולא באנגלית, שום דבר. שלוש רגלים, אין לך שום ספק. שלוש רגלים אין לא בארמית ולא בטורקית ולא באמרית ולא בהונגרית. שלוש רגלים יש רק בשפה אחת. מה השפה? לשון הקודש. אין שלוש פעמים אתה יכול להגיד בארמית. שלוש רגלים יש רק בלשון הקודש. אין מילה כזאת בשום מקום בעולם חוץ מלשון הקודש. אומר רש"י, מה פתאום האתון אומרת בלשון של תורה, למה זה קיטני זה שלוש רגלים? אומר רש"י, אמרה לו האתון, תגיד, אתה הולך לעקור אומה שחוגגת שלוש רגלים בשנה?
כל אחד שקורא את הרשי הזה מקורו בתנחומה, שואל את עצמו שאלה, מה פתאום שלוש הכוונה, עיקה אותה שלוש פעמים? אז זה אומר שהוא הולך לעקור אומה של שלוש רגלים? למה אתה הולך לעקור אומה שהם רחמנים בישנים וגומלי חסדים? למה אתה הולך לעקור אומה שיש לה תורה, נביאים וכתובים? למה אתה הולך לעקור אומה שיש לה את משה, אהרון ומרים? למה אתה הולך לעקור אומה שיש לה את אברהם, יצחק ויעקב? אתה מחפש שלוש, חסר מה להביא לך בדימוי של שלוש? בא פתאום מבחרה, שלוש? אתה הולך לעקור אומה של שלוש רגלים. למה? שאלה שהמפרשים כולם דנים עליה. אנחנו ניקח תשובה אחת או שניים. עיקר התשובה שאנחנו רוצים להשתמש בה היא תשובתו של הכלי יקר. אומר הכלי יקר, היא ראתה שהמלאך סוחב אותה לשלוש מקומות, לשדה ולכרם ולמשעול צר של ליטות ימין או שמאל. אמרה האתון, שדה זה רומז לחג הסוכות. למה שדה רומז לחג הסוכות? בגלל שחג הסוכות נקרא באוספך את התבואה מהשדה. אז ממילא, כשהמלאך מטה אותה לשדה, הוא מתכוון לחג הסוכות. התחנה הבאה אחרי זה, איזה חג מגיע אחרי חג הסוכות? חג הפסח. משעול הכרמים רומז לפסח. מה יש לכרמים עם פסח? ארבע כוסות, זה אתה שותה בליל הסדר, וחוץ מזה יציאת מצרים, נקראים עם ישראל בשם גפן, כמו שנאמר, גפן ממצרים תסיע. אז זה גפן. הגיעו למשעול צר, אשר אין דרך לנטות ימין או שמאל, זה חג השבועות. למה ימין או שמאל זה חג השבועות? כמו שנאמר, אורך ימין בימינה, ובשמאלה עושר וכבוד. זה סמל התורה. אמרה האתון, לפי צורת הסחיבה שסוחב אותי המלאך, פעם אחת לשדה, פעם אחת לכרם, ופעם אחת למשעול צר שאין ליטות ימין או שמאל, הוא מתכוון לשלושת הרגלים, חג הסוכות, חג הפסח וחג השבועות. תשובות נוספות שמביאים רבותינו, אומר הספר שפתי חכמים ועוד, אמרה לו, אתה רוצה לעקור אומה שהקדוש ברוך הוא חפץ לראות אותה שלוש פעמים בשנה? שנאמר ייראה כל זכוכה, אומרים חז"ל, כשם שבא לראות, ככה בא להיראות, כך אומרת הגמרא, מסכת חגיגה. אמרה לו האתון, אתה הולך לעקור אומה שהקדוש ברוך הוא חפץ לראות אותה שלוש פעמים בשנה. הגאון מווילנה מביא פירוש נוסף, אומר הגאון מווילנה, אמרה האתון, כתוב בחז"ל שבלעם אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תשמיד את עם ישראל ואומות העולם יעבדו לך. מה לך להיות עובד מאומה אחת כשאתה יכול להיות נעבד מ-70 אומות? ואם לא, אומר לו בלעם, אני אעבוד אותך. כך מביא הגאון מווילנה דברי בלעם הרשע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לעבוד אותי. באיזה דבר אתה לא יכול לעבוד אותי? בעלייה לרגל לשלושה רגלים אתה לא יכול. למה? כי א' כל, הוא היה שתום עין, היה חסר לו עין, וחוץ מזה שהאתון עכשיו פגעה לו ברגל. וכתוב בגמרא במסכת חגיגה, החיגר והסומה פטורים מן הראייה. החיגר והסומה פטורים מהראייה. אז מילא אתה בלעם לא יכול לקיים את המצווה של עלייה לרגל. לכן היא אומרת לו, למה זה הקיטני זה שלוש רגלים? לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו רוצים להיכנס קצת יותר לעומק בעניין הזה של שלושת הרגלים, ולנסות להבין את מעשיו של בלעם, מה שקשור אלינו, אל 17 בתמוז. הזכרנו כבר לא אחת את דברי הטור. אמר לי אחי הרב רב יהודה, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם שנאמר לושי ועשי עוגות. שבועות כנגד יצחק, כי הקדוש ברוך הוא לקח את הקרן של העיל ותקע בו בשופר במעמד הר סיני. חג הסוכות כנגד יעקב שנאמר ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. אם ככה יוצא שברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שלושה רגלים, הם מכוונים כנגד שלושת האבות. כשבלעם רוצה לעקור את שלושת הרגלים, הוא לא מתכוון לעקור את שלושת הרגלים.
הוא מתכוון לעקור את שלושת הרגלים כדי לעקור מעם ישראל את זכות האבות. מה פתאום הוא רוצה לעקור את זכות האבות? אומרים חז"ל, אמר בלעם, ישנה אפשרות לקלל כל אחד ואחד מעם ישראל. יש אפשרות לקלל את כל שבט ושבט בעם ישראל. אבל יש אפשרות לנתק אותם מן השורש, ואז הכללה תחול ממילא. אמר בלעם, אני רוצה לקצוץ את עם ישראל. אז מה, אני אקלל עכשיו כל שבט? הרי אני הולך אל השורשים, אני פוגע בשורשים, ממילא העץ ימות. מי זה השורשים? אברהם, יצחק ויעקב. אם אני פוגע בשורש שלהם, אין יותר עם ישראל. זה מה שאמר בלעם. רבותיי, שימו לב. אמר בלעם הרשע, כי מראש צורים ערנו ומגבעות אשורנו. המטריה האווירית, הכיפת הברזל, שמגינה על עם ישראל, הוא דבר אחד. מהו? האבות הקדושים. אם אני מצליח להסיר את כיפת הברזל הזו, אני מחסל את עם ישראל. אומר בלעם, בוא ותראה, כשמשה רבינו יוצא למלחמת עמלק, הוא יוצא למלחמת עמלק, בזכות מי הוא מבקש? בזכות האבות הקדושים. אומר משה, אני ניצב מחר על ראש הגבעה, ומטה האלוקים בידי. שאל בלעם, בשביל מה הוא צריך להודיע לכולם? הנה אנוכי ניצב מחר על ראש הגבעה. בשביל מה אתה מודיע לי איפה אתה עומד? הוא לא מודיע לך איפה הוא עומד פיזית. זה נכון שזה פיזית. אני ניצב, בזכות מה אני עומד? בזכות ראש ובזכות גבעה. מי זה ראש ומי זה גבעה? ראש זה האבות הקדושים, שנאמר, כי מראש צורים הרינו, וגבעה זה האימהות הקדושות ומגבעות אשורנו. אומר בלעם, כשמשה רבינו רוצה לזכות בזכויות עבור עם ישראל, הוא לא מזכיר שום דבר. את מי הוא מזכיר? את אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. זה מה שהוא מזכיר. אומר בלעם, בוא ותראה, כשעם ישראל חטא בעגל, מה עמד משה רבינו? מה הוא מבקש? זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך. יוצא שכל מה שהוא ניסה לעורר, זה זכות האבות הקדושים. מיד מה נאמר אחרי זה? וינחם השם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו. בזכות מה? מראש צורים הרינו. אמר בלעם, אם אני רוצה לקלל אותם, מה הדרך היחידה לקלל אותם? אם אני אוריד את זכות האבות, אם אני קוצץ את השורשים, אני יכול לפעול. שימו לב מה עושה בלעם, רבותיי, דובור פלא. בלעם קם בבוקר, אירוע היסטורי, ויוקם אברהם בבויקר, ויוקם בלעם בבויקר. רבותיי, מה חשבת, שהוא הולך לקלל מתוך שינה? מה כותבת לנו התורה? שבלעם קם בבוקר. ודאי שהוא קם בבוקר. אם הוא הולך לקלל, אז הוא קם בבוקר, לא? אז מה התורה כותבת לנו כאן? והיה קם בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. אומרים חז"ל, הוא לא סתם קם בבוקר, התורה לא תכתוב לנו שהוא יתעורר, לא לזאת הכוונה. למה הוא קם בבוקר? הוא לא קם בבוקר השאלה ב-11, יש גם אנשים שקמים בבוקר ב-11, קמים ב-11 ואז הם לסחבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. אז להם זה הבוקר, יש אנשים שמאוד מקפידים לחבר את תמיד של שחר עם תמיד של בין הארבעים. אז הם נשארים בבית הכנסת עד מנחה, ועולה להם לכאן ולכאן, מביאים את שני הקורבנות בבת אחת. זה בסדר גמור, כל אחד והשיטה שלו. אז מה החידוש הגדול של להשכם בלעם בבוקר? אומרים חז"ל, אמר בלעם, אצל אברהם כתוב, והשכם אברהם בבוקר, אני קם כמו אברהם אבינו. נו, הוא בטוח שהוא קם בבוקר, מגיע לו עכשיו כל הזכויות לקלל את ישראל. אומר לו המלאך, תרד מזה. זה שקמת בבוקר לא ייתן לך שום זכויות מול אברהם אבינו. למה? כי הזכות שאברהם אבינו הלך לעקוד את יצחק, הזכות הזאת עומדת לישראל עד היום. למה? כתוב בחז"ל, במדרש, בפרשת שירת הים, בשעה שהמצרים רדפו אחרי בני ישראל, רדפו אחריהם, באו המלאכים ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם, תן לנו רשות, אנחנו נחסל את המצרים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בשום פנים ואופן לא. אני בעצמי ארד ואשמור את ישראל בשכר
שעשה אברהם רצוני, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. וכשהגיע אותה שעה שעמד אברהם בתפילה לפניו, הסתכל הקדוש ברוך הוא במחנה מצרים בעמוד אש והנן, ויהומם וינערם, שנאמר ויהי באשמור את הבוקר. מתי הקדוש ברוך הוא עבד? בזכות האשמור את הבוקר של אברהם אבינו. נו, אומר המלאך לבלעם, קמת בבוקר, שום דבר לא. אומרים חז"ל, מה עושה הדבר הנוסף? מיד אחרי שהוא קם בבוקר, ויחבוש את אתונו. אמר בלעם, גם אברהם אבינו, מה כתוב אצלו? ויחבוש את חמורו, הוא חבש את החמור. אומרים חז"ל, במדרש רבה פרשה נ"ה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אהבה מקלקלת את השורה ושנאה מקלקלת את השורה. אהבה מקלקלת את השורה, דכתיב וישכם אברהם בבוקר, וכי אין לו לאברהם עבדים שיעשו לו את החמור? הוא לבד צריך לחבוש את החמור שלו? אהבתו לקדוש ברוך הוא לבד עושה. שנאה מקלקלת את השורה, וכי חסר לבלעם עבדים? מה הוא הולך? הוא לבד חובש את אתונו. מה אתה חובש את אתונך? אלא שנאה מקלקלת את השורה. אהבה מקלקלת את השורה, שנאמר ויאסוף יותר, ויאסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו. יוסף לבד רותם את הכרכרה לכבודו של אבא שלו. ושנאה מקלקלת את השורה, שנאמר ויאסוף את רכבו, ויאסור את רכבו ואת עמו לקח עמו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, תבוא חבישה ותעמוד על חבישה. תבוא החבישה של אברהם אבינו ותציל אותנו מהחבישה של בלעם. תבוא זה שעשר יוסף את המרכבה ותציל אותנו מזה שפרעו רתם את המרכבה שלו. רבותיי, עושה בלעם שתי פעולות. הוא קם בבוקר אחד וחובש את אתונו מספר שתיים. ושני נעריו עמו. הוא לוקח איתו שני נערים. למה שני נערים? אמר בלעם, כשאברהם אבינו הלך לעקידה, מה הוא עשה? לקח איתו שני נערים. רק אצל אברהם כתוב שהנערים הלכו איתו, ואילו כאן כתוב שהלכו אמו. מה ההבדל בין אמו לאיתו? אמו פירוש הדבר בדבקות מוחלטת. איתו פירוש הדבר, הוא הולך איתם, אבל הוא לא מחובר עליהם. למה? איפה שכתוב את, אומרים חז"ל, זה התפל לו, כך אומרת הגמרא. אם זה איתו ביחד, משמח חתן עם הכלה, בדבקות מוחלטת. בלעם הלך עם הנערים שלו, דבוק איתם. אברהם אבינו הלך עמה, הלך איתם, לא הלך עמם, היו איתו ביחד. רבותיי, מי היו שני הנערים שהלכו עם בלעם הרשע? אצל אברהם אבינו כתוב מי הם היו. מה כתוב? ישמעאל ואליעזר. מי הלך כאן עם בלעם? לא כתוב. אומר התרגום יונוס מנוזיאל, ינוס וימברוס. יפה. הולך בלעם הרשע ולוקח איתו את ינוס וימברוס. לאיפה? לקלל את ישראל. רבותיי, בלעם חובש את אתונו. בלעם קם בבוקר. בלעם לוקח את שני נעריו. מה הוא מגיע? התחנה הבאה. הוא כבר מגיע ברוך השם לבלק, יש לו בקשה. אני מבקש לבנות לי מיד שבעה מזבחות, ואכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. הוא מבקש להכין לו מיד מה? שבע מזבחות, ושבע מזבחות, על כל מזבח הוא צריך להקריב פר ועיל, בסך הכל 14 בעלי חיים. מה פתאום שבע מזבחות? אז הטור כותב, הבעל הטורים כותב, כנגד שבע מצוות בני נוח. רש"י כותב, שבע מזבחות כנגד מה? אברהם הקריב לו ארבע, יצחק עשה לו מזבח אחד, יעקב עשה לו שניים, ביחד זה שבע. אני עושה כנגד כל האבות. למה הוא ביקש להקריב פר ועיל במזבח? אמר בלעם. אמר בלעם, אברהם אבינו הקריב לך רק עיל. אני מקריב לך גם פר וגם עיל. אני יותר מאברהם אבינו. עד עכשיו הוא היה כמו אברהם. וישכם אברהם בבוקר, בלעם קם בבוקר. אברהם חבש את חמורו, הוא חבש את אתונו. אברהם הלך עם שני נעריו, הוא הולך עם שני נעריו.
מכאן ואילך הוא עלה בדרגה. אברהם הקריב לפניך רק איל, אני מקריב לפניך גם פר וגם איל. אברהם עשתה לך ארבעה מסבכות, אני עושה לך שבע כנגד כל האבות הקדושים. רבותיי, מה חסר לו? חסר לו רק דבר אחד. חסר לו שאברהם אבינו שם על המזבח את הבן שלו, ואילו בלעם שם על המזבח פר ועיל. אומר בלעם, אני מקריא את מה שכתוב במדרש, ילקוט שמעוני, מיכה, פרק ו', תו קוף נון ה'. אמר בלעם, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אקריב לך הרבה אלים? זה פסוקים שנקרא אותם בעזרת השם בהפטרה של פרשת השבוע. בואו נקרא את הפסוקים בפנים, נבין את הדברים הרבה יותר טוב. במה אקדם השם, איקף ללוקי מרום, האקדמנו בעולות בעגלים בני שנה? שואל בלעם, הירצה השם באלפי אלים ברבבות נחלי שמן? ריבונו של עולם, אתה רוצה במקום מייל, אלפי אלים, אני מוכן לתת לך. אני מוכן לתת לך עוד שני דברים, האתן בחורי פשעי, פרי בטני חטאת נפשי. אמר בלעם, אברהם נתן לך ילד אחד, אני מוכן להקריב לפניך גם את הבן שלי וגם את הבת שלי. בלעם מוכן לעשות עקדה לא רק לבן שלו, גם לבת שלו. את אברהם הצלת מהעקדה כשאמרת ליצחק, קום, אל תשלח ידך אל הנער, אני מוכן להקריב אותם בפועל, גם את הבן שלי וגם את הבת שלי, לא פחות ולא יותר. דבר נוסף, הוא משווה את עצמו לאברהם אבינו, בשעה שהקדוש ברוך הוא מראה לו את המלאך, ואיך שהוא רואה את המלאך, הוא אומר, אני מבין שאני לא צריך ללכת. ככה הוא אומר לו, אם אתה מתכוון שאני לא אלך, הוא מוכן לחזור בחזרה. ויאמר בלעם אל מלאך השם, חטאתי, כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך, ואתה אמרה בעיניך שובה לי, אני מוכן לחזור. מה פתאום הוא מוכן לחזור? תראו את המושגים של הבחור הזה. מה הוא מוכן לחזור? להטריס כנגד המקום, אמר. הוא בעצמו ציווני ללכת. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה רוצה ללכת, תלך. ואתה בא מלאך ואומר לי לחזור הביתה? אומר, כן, הקדוש ברוך הוא רגיל לעשות את זה. מה הוא עשה לאברהם אבינו? אמר לו ללכת לסחוק את הבן שלו, וברגע האחרון הגיע מלאך, ומה אומר לו? אל תשלח ידך אל הנער. אני גם אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אמר לי בהתחלה ללכת, עכשיו אומר לי לחזור הביתה. הכל במושגים שלו הוא אברהם אבינו. מה שנקרא בקטנה. כשאתה שם אותו מול אברהם אבינו, באה המשנה באבות, ושמה אותו מול אחד מול השני. אומרת המשנה, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. לא שמים אותו את בלעם מול משה, אף על פי שבתורה כתוב, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה. הוא שם את עצמו מול אברהם, הוא לא שם את עצמו מול משה רבנו. רבותיי, הולך בלעם וחושב את עצמו. למה? לאברהם אבינו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו ננסה להבין, אני לא נכנס עכשיו לעוד קטע אחד, מי שרוצה, יסתכל בגאון מווילנה באדרת אליהו, כותב הגאון מווילנה. וכשם שניסה הקדוש ברוך הוא את אברהם בעשרה ניסיונות ועמד בהם, ניסה הקדוש ברוך הוא את בלעם בעשרה ניסיונות ולא עמד בהם. כך אומר הגאון מווילנה, ותמצא בפרשה שלנו 10 פעמים את המילה מלאך השם. אלה הדברים שכותב הגאון מווילנה. רבותיי, כדי להבין מה רוצה בלעם, נאמר דבר ראשון את הדבר הפשוט ביותר. בלעם רוצה לקצץ את השורשים. למה? אומר בלעם, אם יש להם זכות אבות, חבל על העבודה שלי. למה? כי בפעם הראשונה שנגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בפרשת לך לך, מה הוא אומר לו? ועברך מבורכך ומקללך האור. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, מי שיברך אותך מבורך, מי שיקלל אותך מקולל. אומר בלעם, אז מה אני צריך לעמוד לקלל אותם? אני אקלל אותם, אני אקבל את זה בחזרה.
מה צריך לעשות? צריך לנתק את עם ישראל מהאבות הקדושים. אם אני חותך את השורשים, אלה כבר לא שייכים לאברהם אבינו. לא שייכים לאברהם אבינו, אני יכול לקלל. רבותיי, עד כאן הבאנו את ההקדמה, אפשר עכשיו להתחיל לסגור קצוות. שימו לב מה הולך כאן. ישנם שני חטאים שנמצאים עד עצם היום הזה ולא ניתנים לכפרה עד שיבוא משיח תדכנו במהרה לגורלנו. חטא מכירת יוסף וחטא העגל. אומר המשך חוכמה בפרשת אחרמות, לכן ביום הכיפורים אנחנו אומרים עד עצם היום הזה, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון, סלחן לישראל חטא העגל ומחלן לשבטי ישורון חטא מכירת יוסף. הזכרנו את זה למי שזוכר בפורים באחד השנים, בשעה שישנה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים אשר בכל מלכות החשברות, שומע מזה מרדכי וקורע את הבגדים שלו ולובש שק. מספרים לאסתר שמרדכי קרע את הבגדים ולבש שק, היא לא יודעת מה קרה. היא שומעת שיש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. שואלת אסתר המלכה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים יכול להיות בגלל שני דברים, או מכירת יוסף או חטא העגל. שניהם מתחילים במילה זה. חטא מכירת יוסף מתחיל במה? שנאמר, פוגש המלאך את יוסף, שואל אותו מה תבקש, אומר את החי אנוכי מבקש, אומר לו המלאך, נשאו מזה. אומר בעל הטורים, הם לא רוצים להיות 12 שבטים. בשעה ששמעון רואה את לוי, מה הוא אומר? הנה בעל החלומות, הלזה בא. אז חטא מכירת יוסף מתחיל בזה. חטא העגל, בשעה שמשה רבינו לא יורד, מה נאמר בפסוק? אמרו עם ישראל, כי זה משה האיש לא ידענו מהיה לו. אז גם חטא העגל מתחיל בזה. בספר מיכה, בפרק ת' פסוק י"ח, שם כתוב שעם ישראל רקדו מסביב לעגל, מה הם אמרו? עשו להם עגל מסכה ויאמרו, זה אלוהיך אשר אלך ממצרים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה? עם ישראל עשו 13 עגלים במדבר. 13 עגלים, אחד לכל שבט ושבט, ואחד דימוס מרכזי. יוצא שעשו 13 עגלים. אז חטא מכירת יוסף מתחיל בזה, וחטא העגל מתחיל בזה. שומעת אסתר המלכה שמרדכי קרא את הבגדים ולבש שק. מה היא שואלת? היא שולחת את ההתך, וההתך מבקש לברר לדעת מה זה ועל מה זה. על מה ולמה יש דרה? עגל או מכירת יוסף? זה מה שהיא רוצה לדעת. מה התשובה? הוא אומר למרדכי, אם יש כאן פרשה של כסף שאמר המן לשקול על היהודים, מתי קרה מציאות כזאת שמכרו יהודים? מכרו את יוסף, אז זה מה שהתעורר. באה אסתר למשתה ואומרת לחשברוש, אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, למה? כי מכרנו את יוסף, מגיע לנו. אבל להשמיד, לא השמדנו אותו. אז מה התביעה? רבותיי, אם אלה הדברים, כאשר ישנה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מוציא השטן שני דברים, או מכירת יוסף או עגל. בשעה שקורא בלק לבלעם לבוא לקלל את ישראל, בלעם לא יודע על מה הוא הולך להתלבש. הוא יכול להתלבש על שני דברים, או עגל או מכירת יוסף. שהוא עומד למעלה ורואה את עם ישראל שוכן לשבטיו, כאשר כל אחד מהשבטים, אף אחד לא נמצא הפתח שלו מול חברו. למה? כדי שלא להכניס עין הרע בתוך ביתו של השני. זאת אומרת שהחיים שלהם הם חיים בצורה נפלאה, יש ביניהם אחדות, הם נהזירים שחס וחלילה לא ייפגע החבר. אומר בלעם, אם ככה אין מה לתפעל את חטא מכירת יוסף, אז מה צריך להוציא החוצה? את חטא העגל. אומרת התורה פרק חבדלת פסוק א', נקרא את הפסוק בפנים. אומר בלעם הרשע, ויער בלעם כי טוב בעיני השם לברך את ישראל, ולא הלך פעם בפעם לקראת נחשים, וישת
אל המדבר פניו. כותב התרגום יונס בן עוזיאל, למדקר עליהון עובדה דאגלה דאבו תמן. בלעם מנסה לעורר את מה? את חטא העגל. מי נמצא איתו? שני הנערים שלו. מי הנערים שלו? יאנוס וימברוס. מה עשו יאנוס וימברוס? אומר הרי הקדוש, הם יצרני העגל. הוא ניצב מולם ומנסה לעורר את חטא העגל. רבותיי, איך מעוררים את חטא העגל? וישת אל המדבר פניו. ריבונו שלם, במדבר עשו לפניך עגל. מה הוא עושה? רבותיי, שימו לב, דבר נפלא. באיזה יום בשנה ניסה בלעם לקלל את ישראל? מה? באיזה יום ניסה בלעם לקלל את ישראל? תשעה באב, 17 בתמוז, מה עוד? ראש השנה, מה עוד? יש עוד אופציות? זהו מה שיש בכל הימים בשנה? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברוי. בחז"ל לא מופיע באיזה יום זה היה, אבל שניים ממפרשי התורה מופיע היום. בעל ההפלאה בספרו פנים יפות והיערות דבש, רבי יונתן אייבשיץ בתפארת יונתן, היום שבו הגיע בלעם לקלל את ישראל היה א' דראש השנה, שנאמר לך ארא לי יעקב, ארא ראשי תיבות א' ראש השנה. היום הראשון של ראש השנה עומד בלעם ומקלל את ישראל. מה הוא רוצה לקלל? שעם ישראל עשו עגל. אז מה אתה בא בראש השנה? מתי אתה צריך להופיע כשלאחות אתה עשו עגל? באיזה יום צריך להופיע? מתי הוא צריך לבוא? 17 בתמוז. אז מה אתה מגיע בראש השנה? ראש השנה זה זמן שיש לך להזכיר את העגל? ראש השנה זה יום הדין. אומר רב יונס אייבשיץ, רבותיי שימו לב, אני רוצה להוסיף על דבריהם. אומר המדרש בפרשת שבוע הבא, פרשת פנחס, פרשת המועדות, אומר רב לוי, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה ששבעה חודשים בקיץ יהיה לנו חגים. מה יהיה הסדר? בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון קבלת התורה, בתמוז יום הזיכרון, בתשעה באב יום הכיפורים, באלול סוכות ובתשרי שמיני עצרת. זאת אומרת שאילו היינו זוכים ולא היה נעשה העגל, מה היה מחר בלילה? יום הזיכרון. זה לא ראש השנה כי זה לא תחילת שנה. יום הזיכרון, יום קבלת לוחות שניות, היה הופך ליום זיכרון נצחי לעם ישראל. למה? לחיי נצח. למה לחיי נצח? כי קיבלנו לוחות שחרות על הלוחות. חרות על הלוחות, מזה ומזה הם כתובים. היה מתכפר גם הזה של מכירת יוסף, והיה מתכפר גם הזה של חטא העגל. לא היה עגל בכלל. אז הכל היה מתכפר. היינו למצב של חירות מן הגלויות, וחירות ממלאך המוות, וחירות מן המלחמות, היינו מגיעים לסיאסים. כל זה בטל. והפך להיות ליום אבל, 17 בתמוז. הכל בגלל מה? הכל בגלל חטא העגל. למתי נדחה היום הזה שנקרא יום הזיכרון? לראש השנה, באלף בתשרי. עומד בלעם בראש השנה, אלף בתשרי, שנדחה בגלל חטא העגל לאלף בתשרי, ואומר ריבונו של עולם, אתה יודע? היום הזה היה אמור להיות יום של חול. למה יום של חול? כי אתה רצית שיום הזיכרון מתי יהיה? ב-17 בתמוז. בגלל העגל שעם ישראל עשה, נדחה המועד הזה למתי? ליום הזה, לאלף בתשרי. הוא בא ביום הזה מתוך מטרה של אלף דראש השנה, לקטרג עליהם בחטא העגל בדווקא. בגלל חטא העגל נדחה המועד מ-17 בתמוז לאלף בתשרי.
אז מה הוא רוצה? לך ערה לי יעקב. ערה זה א' דראש השנה. אני רוצה שביום הזה תזכור שהיום הזה אמור להיות יום של חולין, והפך להיות יום של חג בגלל העגל. אומר יערות דבש, אומר התפארת יונתן, אמר איזה יום יותר טוב מאשר לקלל אותם בראש השנה. ביום הזה באים כל המקטרגים, וכל אחד מוציא חבילות של עבירות על עם ישראל. אני אוסיף עליהם עוד כהנה וכהנה ונשמיד אותם. הוא מגיע, אומר התפארת יונתן, עם ישראל כבר תקע בשופר, שנאמר ותרועת מלך בו. הוא מגיע אחרי שעם ישראל תקע בשופר, אז מה התוצאה? אחרי שתוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. שהוא בא לקלל אותם, הוא שומע תוקעים בשופר, ותרועת מלך בו היא. תקעו כבר, המליכו את הקדוש ברוך הוא למלך, כבר לא אצליח לקטרג. אומר התפארת יונתן, ממתין בלעם הרשע עד יום הכיפורים. אומר בלעם, אני עכשיו מחכה פה 10 ימים, יגיע יום הכיפורים, וביום הכיפורים אני אשוב פעם מקטרג. עכשיו לא תוקעים בשופר, ועכשיו אין שטן. שם אני אעבוד. כל 10 ימים האלה ממתין בלעם לקלל את ישראל. אומרים חז"ל במסכת ברכות בדף זין, על פסוק שמופיע בהפטרה, עמי זכור נא, מה יעץ עליך בלעם בן מאור, ומענה אותו בלעם בן מאור מן השיטים עד הגלגל. אומרים חז"ל, תזכור, כל 10 ימים האלה שרצה בלעם לקלל את ישראל, הקדוש ברוך הוא לא כעס. אומר בלעם, מה עקוב לו כבו אל, מה עזום לו זעם השם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לכרוס בימים הללו. לא רוצה לכרוס, אומר רבי יונס הנביא, קיבלנו 10 ימים, שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שבהם אין מידת הדין והכל הוא רחמים. כי מידת הדין של כעסו של הקדוש ברוך הוא רגע, שנאמר הקדוש ברוך הוא כועס רגע אחד, גם זה יתבטל. זה יתבטל, קיבלנו 10 ימים של רחמים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר בלעם, ניסיתי לתפעל את חטא העגל, אבל זה לא עובד. למה לא עובד? מה עקוב לא כבו אל. עקוב, אומר המגלה עמוקות, גימטריה 103. עגל בגימטריה 103. מנסה בלעם לבוא ולקלל את ישראל. על מה? על חטא העגל. אבל זה לא עולה בידו. למה? הוא ניסה לעורר את ראש השנה. ראש השנה זה היום שנגיע בגלל חטא העגל. אחרת זה היה ב-17 בתמוז. את מה הוא בא לעורר? את חטא העגל. וישת אל המדבר פניו. את זה הוא רוצה. אבל מה לעשות? עם ישראל כבר תקעו בשופר, והקדוש ברוך הוא עבר לכיסא רחמים, ובזה הקדוש ברוך הוא לא כעס באותו יום. ממילא רבותיי, נוכל לחזור בחזרה לדברי רב חיים ויטל. אומר רב חיים ויטל, המירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב. מה זה אוכל עשב? בגלל השור הזה שעשו. אז מה עושים בגלל זה? השור הזה שעשו הביא עלינו את העשב, 17 בתמוז. אומרים חז"ל, לכן כל השופרות כשרים חוץ משל פרה. למה חוץ משל פרה? שמה זה מזכיר? את חטא העגל. חטא העגל בראש השנה, חטא העגל בראש השנה זה הקטרוג הכי גדול. למה זה הקטרוג הכי גדול? בגלל שכל מה שנדחה ראש השנה לאלף בתשרי היה כתוצאה מחטא העגל. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לחזור בחזרה לאתון של בלעם. האתון של בלעם בא ואומרת, למה היא כיתני זה 3 רגלים? מה היא רוצה מה3 רגלים? התשובה פשוטה מאוד. בספר חוץ של חסד של רבי אליהו הכהן מאזמיר, על פרשת השבוע שיצא עכשיו, העדירו אותו מחדש בצורה נפלאה, ניתן לרכישה אצל החנות של גיטלר, שם רכשתי את הספר. כתוב שם בספר חוץ של חסד שאמר, אמרה האתון, אתה רוצה לעקור אומה שיש לה 3 רגלים. מה יש ב3 רגלים? אמרנו מקודם ששלושת הרגלים כנגד 3 האבות. אבל, אומר רבי אליהו כהן מאזמיר, הרמב״ם מונה 13 עיקרים. אנחנו אומרים אחרי התפילה, י"ג עיקרים. כנגד 1, גימטריה 13. כנגד אהבה, גימטריה 13. בא רבי יוסף אלבו, בספר העיקרים, ואומר רבי יוסף אלבו, דע לך
ש-13 העיקרים של הרמב״ם בנויים על שלושה עיקרים. מהם העיקרים? מציאות השם, שכר ועונש ותורה מן השמיים. וכנגד זה ניתנו שלושת הרגלים. פסח, מציאות השם, קדוש ברוך הוא יראה שהוא שולט בים וביבשה, באוויר, בכל מקום, פסח. שבועות, כנגד תורה מן השמיים. סוכות, שכר ועונש. למה סוכות, שכר ועונש? אומר רבי אליהו כהן מזמיר, פשוט מאוד. הסוכות כנגד העננים שבהם הקדוש ברוך הוא השיב אותנו. העננים כידוע לכולם פלטו החוצה כל מי שלא התנהג בסדר. מי נפלטו מן העננים? שבט דן. למה שבט דן נפלטו מהעננים? כיוון שהם היו עובדי עבודה זרה. אם היו עובדי עבודה זרה, נפלטו החוצה דרך העננים. יוצא שפסח הוא כנגד מציאות השם, שבועות כנגד תורה מן השמיים, וחג הסוכות כנגד שכר ועונש. אומרת לו האתון, איך אתה הולך לעקור אומה שמבוססת על שלושת העיקרים האלה? של מה? פסח, מציאות השם, שבועות תורה מן השמיים, סוכות, שכר ועונש. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל לעבור לספר העיקרים בעצמו, רבי יוסף אלבו. אומר רבי יוסף אלבו, ראש השנה זה הראש. זה הראש של כל השנה כולה. זאת אומרת שבראש נמצא כל הגוף. למי שאין לו ראש, אין לו כלום. ראש חייבים להיות. הראש, בתי רישה, כל הגוף נגרר אחרי הראש. רבותיי, הראש הוא העיקר. אומר רבי יוסף אלבו, באו אנשי כנסת הגדולה ותקנו לנו בראש השנה. מה הם תקנו לנו? מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כנגד מציאות השם. זיכרונות, שכר ועונש. תראה מה קרה לדור המבול. שופרות כנגד תורה מן השמיים. יוצא שכל ראש השנה יש בו את התמצית של שלושת הרגלים. הולך בלעם לקלל את ישראל מתי? בראש השנה. אומרת לו האתון, היום אתה הולך לקלל אותם? למה יקיטני זה שלוש רגלים? אתה הולך לעקור שלוש רגלים, כאשר בראש השנה עצמו יש להם שלוש רגלים. כי כל השלוש רגלים מכוונים על מה? על שלושת העיקרים האלה, של מציאות השם, של תורה מן השמיים, של שכר ועונש. אם ככה בלעם רוצה לעקור את שלושת העיקרים האלה, אומרת לאתון, לא תצליח, כי עם ישראל שמבוסס על שלושת העיקרים האלה, לא תוכל לגבור עליהם. עם אלה הדברים, הבנו בקיצור נמרץ, מה רצה בלעם הרשע. אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא ברא יצירה מיוחדת בערב שבת בין השמשות. זה כנראה הייתה יצירה מיוחדת. אם היה לה נשמה, נשמה למה נפקא מינה, אתה רוצה להגיד עליה קדיש? אין לי מושג. טוב, רבותיי, בואו נתקדם. אנחנו רוצים להוציא מכל העניין הזה דבר אחד. יוצא שכל מה שרצה בלעם, לעורר מחדש את חטא העגל. זה מה שהוא רצה. כשהוא מזמין אותו לקלל, מה הוא אומר? אני מזמין אותך לקלל, למה? אתה ילחכו הקהל את כל צבאותינו, כי לכוח השור את ירק השדה. שור אמרנו, לעורר מחדש את חטא העגל. אומר לנו מהרחו, וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב, כי בגלל השור נהיה עשב, 17 בתמוז. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לומר רק יסוד אחד ובזה נסיים. ידוע שמהקדוש ברוך הוא לא יוצא רע. אין מושג של רע, הוא יכול להיראות רע, אבל אין רע. הקדוש ברוך הוא כולו טוב. וכל מה שהוא עושה לאדם וכל מה שהוא עושה בעולם, הכל זה טוב. זה המציאות של הקדוש ברוך הוא. אבל מה? פעמים שאנחנו רואים דברים נוראים, נחרב בית המקדש. נחרב בית המקדש, אין דבר נורא מזה. אבל הקדוש ברוך הוא חילה את זעמו על עצים ואבנים, ולא חימה את זעמו על עם ישראל. אז יוצא שכל דבר הכי רע, יש בו דבר טוב. גם מה שנראה לנו רע הוא טוב. חג תשעה באב הוא יום שבאמצע היום, מגיע חצות היום, אנחנו יושבים על הכיסא. זה באמצע שריפת בית המקדש. שיא השריפה, מה אתה מתיישב על הכיסא? אומרים חז"ל, כי בחצות היום נולד המשיח. כך כתוב. המשיח נולד בתשעה באב בחצות היום. זאת אומרת, בשיא של שריפת בית המקדש, באותו זמן נולד משיח צדקנו.
17 בתמוז זה תחילת התקופה הנוראה שהייתה לעם ישראל. החג הראשון שנדחה היה ראש השנה. אילו היינו זוכים, אז באחר בערב היה יום הזיכרון. היינו בשבת לא תוקים בשופר, אבל היה יום הזיכרון, ואם לא התגלמותו, איבדנו את זה. את היום הזה שנקרא יום הזיכרון עבר למתי? לאלף ותשרי. אז מה הטוב שישנו ב-17 בתמוז? אומר החתם סופר. 17 בתמוז הוא יום החתונה של בועז ורות. בועז ורות התחתנו ב-17 בתמוז. זה יום החתונה. באותו יום הותרה רות לבוא בקהל, אז קבעו מואבי ולא מואביה, עמוני ולא עמונית. והותרה רות לבוא בקהל, ובאותו יום נישא איתה בועז. וכשבועז נישא איתה, באותו לילה נפטר בועז לבית עולמו. הוא נפטר, אבל הוא השאיר אחריו. את מי הוא השאיר אחריו? את עובד, אבי ישי, אבי דוד. זאת אומרת, תחילת ההוויה של דוד המלך הייתה ב-17 בתמוז. תחילת ההוויה של משיח צדקנו מתחילה ב-9 באב. יוצא שאנחנו נכנסים לתקופה שבין 17 בתמוז ל-9 באב, זה ימים שבין דוד המלך לבין משיח צדקנו. ובשבת זו שהיא 17 בתמוז, שבמקורה הייתה אמורה להיות ראש השנה, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא את הבקשה שאומרים כבר בראש השנה, כבר צריכים להתכונן, תקע בשופר גדול לחירותנו, ריבונו של עולם, שנזכה כבר סוף סוף לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.